שש אפס. וואי, וואי, וואי. תראה איך אומרים אותם. יש חם, לא יש חם, לא יש חם. אולי אתה עושה דבר כזה ואנשים עושים כמה כסף אתה עושה? תסתכל, אבל תסתכל מה הוא עושה, כאילו. שניר. אולי אתה עושה דבר כזה בעין, כמה כסף אתה עושה? מיליונים, מיליונים. אתה רואה אותם אבל לא. יקר תופס את הראש. למה? וואי, הכי קטע אם הוא חייב אותם אחרי זה, אני צריך לגעלם. צריך לשלם פה איזה 400 שקל. רותם! פגר! תשלמו כסף. כסף. יאללה, מתי נקום מחר? נו, באמת. קטלק רותם, וואו! אבל זה באמת מפחיד. התייבש. התייבש למעלה, זהו. נראה לי אם הוא עושה עוד אחד, אני נשאר למעלה. לא, יש לי, לא רוצה להדליק עליו. בואו נסתכל בטלוויזיה כשאנחנו למעלה. حيش قيال